שחור השמש איה עוד הארץ איפה עוד השמש איפה עוד הארץ ועוד הנימה. מה שלא עשו דורות ושנים עשתה ירושלים ביום אחד ולילה. יצאנו את הגבול להשיב מלחמה ומצאנו את עצמנו מחזירים מולדת. ירושלים היא תעודת הזהות של כל יהודי בעולם. בתל אביב חיים, אבל רק בירושלים יודעים למה. עולם שאין בו יהודי, ירושלים יהודי, שומעים ולא כנרת ואותו ריח המלוח על המים והסירה כשאימא באה יפה וצעירה. האנשים יצאו מכאן מאוד מרגשים ואמרו לנו שהיה אירוע מתאים, וכולם אמרתי שהאירוע זה המקום. הרוח של ארץ ישראל שנמצאת כאן בכל פינה, בכל קורבה, היא שגורמת להצלחת האירוע הזה ולכל האירועים נמצאים כאן.